وقت. בוקר טוב, מתחילים את האימון הראשון של תשפ"ב, אימון משחרר, אימון מחבר, להתראות בשעה 8 ועוד 3 דקות, 2 דקות. ודקות. מים, אדם, אדמה, בוקר אור.
נאסוף מכאן ונאסוף מכאן. ייפתח, נאסוף, לשחרר. ייפתח לצד אחד, נאסוף עד לצד שני, ונשחרר. בפרקיים לרדת, לעלות, לשקוע, לעלות, לשקוע, טוב. בידיים בגובה הקודקוד דוחסות ונפתחות, דוחסות ועולות, דוחסות ונפתחות, דוחסות שני קפיצים ולחבוק את השמיים. רינה, את יכולה לכבות את המצלמה שלך, רינה? תודה. תודה. למשוך את הסירה מן הים. למשות. יופי, להפעיל את האגן, אגן, אגן לצד זה, אגן לצד זה. שמיים. שחרור זרועות, ידיים, כתפיים, מותניים, אגן, אגן מסתובב. כתפיים שחמות, שחמות. גם יתושים. חרב גדולה, נחתוך את השמיים. צ'אפ, צ'אפ, צ'אפ. להזרים המון דם לכפות הידיים. להביט ביד העולה. להביט בה.
להאט ולקחת את היד לאחור. וואן, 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 וואן. יופי, רגל לפנים. יטוש פצוף, קצת אותי. לתת לאגן חופש תנועה כאן, שהמפרק הזה ייפתח ויסגר, ייפתח ויסגר. וואן, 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 וואן. ולהחליף רגל. שם, וואן, שם. יוסי, יד כאן, פתוחה, כן, ולהחליף אותה כך. יופי, עם הגן משוחרר. צ'אם, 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 צ'אם. התנועה תצא מהאגן. תצא מהאגן, כן. הא, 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 הא. יופי, נחבוק את השמיים. הרפיה. הרפיה. כפות רגליים יקבלו את המנה שלהם של שחרור. קרסול ריק במשקל. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, צד שני, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, לשבת על הרגל הזאת, רגל ריקה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, צד שני, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, רגליים יחד, יחד, נגלוש אל הברכיים, אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת, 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 שתיים, אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת, אחת, יופי, לשחרר את הנוזל הסינוביאלי מתוך הברכיים, כן, מצוין. מפרקי ירך. מפרקי ירך, אחת, גדולים. אחת, אתה מצלמה, אני תפקידה. איי, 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 הנה הסיבוב הגדול של האגן, להקיף את היוניברס עם עצם הזנב. אחה, אחה, סיבוב גדול, יוסי, לא להתקמצן על הסיבוב, גדול, קדימה, עד הסוף, אחורה, יופי. תנו חופש תנועתי לאגן, תנו טווח תנועה לאגן. סיבובים גדולים, מגמישים את הרצועות, את הרקמות, את הסחוסים, את הגידים, את השרירים. גם צד שני אותו דבר, גדול, אחרי זה נעשה גרסה של קטן, אבל קודם כל תנועה גדולה עם האגן. עוד יטוש אחד כזה ואני הורג אותו. צ'אה! היה לי בכניסה כזה סנו נגד יטושי, והייתה התלבטות. לקחת, לא לקחת, אבל יש לי יותר מדי ציוד, עזוב את הסאנו הזה. עכשיו אני משלם על זה.
יאה, סיבוב גדול, יאה, יאה, איך אומרים הסאות אפריקאנס, נכון? מי מכיר? מבטא של הדרום אפריקאים הנחמדים. יאה, יאה, צ'אה, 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 הנה יפעת, בוקר טוב יפעת, צ'אה, צ'אה, צ'אה. ועכשיו, כמו שיש המאור הגדול והמאור הקטן, עשינו את הסיבוב הגדול, ועכשיו הסיבוב הקטן. שימו לב, הקודקוד ננעל על קו אינסוף, יש קו שבא מאינסוף, חוצה אותנו במרכז, הקודקוד ננעל עליו, אין תנועה בראש, לא בכתפיים, רק בעצם הזנב. סיבובים קטנים סביב קו המרכז, סביב הסנטר ליין, חוצה קדמי, חוצה אחורי, ביניהם, מה שביניהם. רק עצם הזנב, תנועה קטנה, מזערי, מפעילה את רצפת האגן, מפעילה את השרירים הזעירים, הבטן התחתונה, בגב תחתון, יופי, צ'ה, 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 קצת יותר מהר, סיבובים קטנים בקוטר כזה, צ'ה, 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 ריקודי בטן 101, צ'ה, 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 צ'ה צד שני, לאט ולזרז תוך כדי. וואן, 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 להניע, להדליק מנועים. וואן, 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 עד שידלק. צ'ה, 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 צ'ה. ואם עכשיו הזזנו, עכשיו בגלל שיפעת רק הגיע, נעשה לכבודה גם את הגדולים. עשינו כבר גדולים, אבל... חשוב לעשות את הגדולים ואת הקטנים. אז הנה שוב הגדולים, ולצד שני, וואן, וואן, איזה יופי של גמישות לצדדים. האגן בטווח של 360 מעלות מסתובב. וואן, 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 והנה הפתיחה הגדולה. רגל לפנים, שתי ידיים דוחפות את הגלים, שעה, ברך עולה למעלה. פתיחה 90 מעלות, שעה, ידיים לאחור, תוחפות את הגלים, שעה, פתיחה 90 מעלות, שעה, תלילה לתוך הים, והנה לנו זריחה, והנה לנו שקיעה, והנה לנו זריחה, שעה, תמשיכו, עניינים טכניים, להמשיך, להמשיך. צריך לומר בוקר טוב לברכה ולרינה ולשושי, אוקיי, אוקיי. אני חוזר, ידיים לאחור. כשאני עולה עם הרגל הזאת לכאן, אני לא עולה עם הברך לאותו כיוון, כי אז לא יהיה לי שיווי משקל. אני עולה ל-45 מעלות ממנה, עם זאת לכאן, אני עולה עם הברך לכאן. כאן יש לי, במכנסיים מאפשרות, יש לי שיווי משקל, יש לי רפור, קשר עם האדמה, חיבור טוב, תרגישו את זה, bounce, up and down, up and down, יופי, מכאן פתיחה 90 מעלות, ושקיעה, עם הרגל הזאת לכאן, אני עולה עם הברך, לשם, פותח, צ'ה, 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 עשו את זה פה, שני מעגלים יפים, זה מעגל אחד, זה מעגל שני, ביחד. לפנות הצידה. צעד אמיץ. מה זה אמיץ? לא לרדת כאן למטה, זה הקומפורט זון שלנו, לצאת מהקומפורט זון לכאן, בלי ליפול, עדיין לצאת לאט, אם אני יכול ברכות לרדת פה, האם אני יכול לרדת ברכות פה, בלי to crush, בלי ליפול. אז איך עושים? עם הרגל הזאת לשם, זאת תעלה לכאן, ולצאת מהקומפורט זון, ולנחות רך, ופרקת, לצאת מהקומפורט זון, ננחות רך.
ואז אפשר לשבת, הנה נפתחו הקווה, המפרקים כאן נפתחו, אפשר לשבת על קשת יפה. ואיך בוחנים את זה? ידיים במים, תנועת הגל. צד שני, רומי, מפרק ירך אחד, לגלוש דרך רצפת האגן, לגלוש למפרק הזה, לגלוש ולגלוש. צד שני, עושה קטן יותר, לגלוש קטן, אבל עדיין יש פה גלישה, וואו, וואו. גלישה יותר קטן, רגע נצמצם, נצמצם כפות רגליים לרוחב הכתפיים, ונתרכז במעגל הקטן, בקוטר הזה, בקוטר של מי שאנחנו. אם הייתי כזה גדול, הייתי רוצה קוטר כזה, אבל אני כזה קטן, אז אני רוצה כזה. כזה, להרגיש את כל דפנות הדן טיין שלי, את כל דפנות רצפת האגן, עד השר אפת, שפת הגן, שר אפת, להרדת, לעלות, לעלות, להרדת, שאיפה בעלייה, שאיפה בירידה. כן, אם זה זורם טוב, הרבה תנועות תזרום להיטב, שזה body moves as one. מה מקבלים מזה? את התכונה העילאית שנקראת the body moves as one. הגוף נע כאחד, הגוף נע כאחד זה... שער, שאם אנחנו עוברים דרכו, שיניתי כיוון, אם עוברים דרך the body moves as one, תנועה שלנו משתבחת פלאים, התחושה שלנו משתבחת פלאים, השקט הנפשי שלנו, גוף ונפש ביחד, יותר קטן. בואו נבחן את זה, האם אנחנו יכולים מקוטר כזה, קוטר מותנאי, אני מצמצם לקוטר יותר קטן. האם כל העסק נע כאחד? האם הקודקוד עולה כשאני בקודקוד של הכדור הזה? זה יורד לקוטב הדרומי? עצם הזנב יורד. קודקוד עולה, עצם הזנב יורד. והצלחנו לעשות כזה סיבוב. אנחנו בשליטה. אנחנו in control. שליטה, יופי. גם צד שני, קטן. להרגיש פה את המנואלה. להרגיש את המנואלה מסתובבת, שעה, זה נייגונג, זה יותר עמוק מצ'יגונג, זה פנימי, זה וואו, פה סיבים קטנים, יופי, ועשינו מעגלים צידיים, נעשה קדמיים אחורים, רגל לפנים, גלגל גדול, שעה, הנה הוא חוזר, הנה הוא יוצא, שאיפה, נשיפה. והנה הוא חוזר, רול בק. הגל החוזר, חוזר, שוטף את הגוף מבפנים. יוצא דרך הרגל הקדמית, משתחרר וחוזר עם שאיפה עמוקה. ולשחרר. זה פתוח בשפרור, זה פתוח, תנו לאוויר שנשאר בתחתית הריאות להסתלק החוצה. אם אתם עם פה סגור, נשאר פה פחמן דו-חמצני, נשאר CO2, זאת לא הכוונה. אם אתם איתי בצ'ה, אתם מסלקים. צ'ה! בדיוק, לסלק את כל מה שנשאר מהאוויר המשומש, מהפסולת, של הפחמן דו-חמצני שחזר מהתאים, אחרי שתאי הגוף השתמשו בו, הפכו את החמצן לפחמן דו-חמצני, החזיר את זה מחזור הדם, אל הריאות, ואתם מסלקים.
לוקחים חדש ומסלקים. המשומש. התחדשות. ראש השנה מתחדש. שנה חדשה, אוויר חדש. בשקט. להרפות, להרגיע. בשקט. הנה, הגענו למקום הזה, לזון, לשלווה. שעה הופך לשעה, מרוכך יותר. שעה. כמו התחלה של שלום. שעה. שעה ארוך. ונחליף רגל. אז קודם לפנים אמרנו, נכון? Roll forward, אחת מתנועות המפתח בטאי-צ'י. יש למעגל הזה קוטב צפוני וקוטב דרומי. בכתבים מחליפים כיוון נשימה. מהדרומי שואפים, מתמלאים, gathering chi, מהצפוני לדרומי נושפים, מסלקים. פה שואפים, ממלאים את הריאות, הלב מעביר למחזור הדם, התאים מקבלים, המוח מבסוט, ומשחררים, איזה תהליכים קורים בתוכנו, אילו תהליכים כימיים, ביו-אנרגטיים, והסינים צמצמו את כל המילים האלה, של הביו-אנרגיה והחשמל, הפנימי שזורם בנו, והמחזוריות, וכל המילים היפות והשמחות, צמצמו אותם למילה אחת קטנה, צ'י, צ'י, צ'יפה, צ'י, צ'י, תנו לרגל האחורית לעבוד, צ'ה, תנו לה להניף אתכם קדימה, צ'ה, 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 והנה הרול בק הגיע 10 פעמים לאחור, לספוג את משקל הידיים, לספוח אותו לתוך הגוף, לשחרר, שאיפה, פר, פייה, שאיפה, הרפאיה. Roll back, inhale, gathering chi. Exhale, expression of chi. צ'ה. כשאני עושה את הצ'ה הזה פה, אני בעצם אומר לשורשים בכף רגל קדמית, העמיקו, העמיקו, יאחזו בקרקע. תרגישו כאן שאתם יושבים, איזה אחיזת קרקע יש פה. בואו לשרים האלה, שתופפו עליהם, תראו איך הם תומכים בעצמות, איך הם מחזיקים אותם יפה על הקרקע. טאפ, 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 תרגישו גם כאן. תרגישו, תחושו. והעומק, העומק ברגל הקדמי, עומק, עומקים. עוד אחד, שאיפה. אפילו נגדיל ונעשה, נרים את האצבעות פה למעלה, נרוקן את הרגל הזאת, ואז נזרים את כל המשקל, ספלאש, לתוכה. יופי, לפתוח את הגייט, את שערי האנרגיה בכף הרגל. תנו למשקל, משקל גופכם, לעבור דרך כף הרגל, להעמיק לתוך האדמה. רוטינג, שעש, שעש. הרפאיה. שריר שלא צריך לעבוד עכשיו לא יעבוד. כל השרירים בגוף רפואיים למעט מה שצריך לייצר את המעגל האנרגטי. אנחנו מעגל אנרגטי. קטן יותר. שעה. רגוע יותר. שעה. שקט יותר. שעה. לא גלים, לא גבוהים, שנעים לאיתם. בתוכנו. הרגליים מקבילות,
ועכשיו גלים גבוהים באים אל החוף. הגל מתנפץ אליו. הנה עוד אחד, שטיפה עמוקה, הגל עולה גבוה. פש, מתנפץ אל החוף. שאיפה, גל גדול, הפייפליין. פאוזה, אינהייל. כלומר, הפסקונת שאיפה. הפסקונת נשיפה. הפסקונת שאיפה. סקונת לשפה. עוד שלוש כאלה. אנחנו במצב. מצב זרימת הצ'י. צ'י פלואו זון. מצב גלי אלפא. הכל שקט, רגוע, זורם. שק. שאיפה בעלייה. הרפיה. והנה לנו, יד לפני, יד לאחור, מתחלפות. צ'אר! יד מעל יד, מהכתף אני גולש, אני דוחס דרך מרכז היד את הצ'י החוצה. שואף, בא אל הכתף ודוחס דרך מרכז היד, דרך העצמות, דרך האצבע האמצעי טעמה החוצה. שאיפה, כתף נשיפה. שאיפה. כתף, צ'אר. כן, אתם מכונת דחיסה. אנחנו דוחסים את האוויר. פנימה שואפים, החוצה נושפים. יש כאן תהליך כימי של גזים, של דחיסה. תפעילו את המכונה הזאת. צ'אר, צ'אר. צ'ה, צ'ה, הגן משוחרר, הידיים ינו יותר מהר. צ'ה, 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 צ'ה. ידיים ביחד, גב אל גב, תנועת לב נפתח. צ'ה. לב גדול, לב עגול, מהמרכז. הרפאיה, לשבת לתוך הקרועה, לשבת, קודקוד אל השמיים, עמוד השדרה מתארך, עצם הזנב שוקם, קודקוד אל השמיים, שאיפה עמוקה, כפות ידיים אחוריות נפגשות, אחורי כפות הידיים, עמוד השדרה נפתח כמו ריץ' רץ', לא להפריד, לא להפריד, ואז המפץ הגדול, זיקוקי דינור, יורדים אל הקווא. צרוח, להמריא גבוה. לשבת, להעמיק, יופי. ועם רגל לפנים, רגל לפנים, מה יקרה עכשיו? לב
בגודל הטבעי שלנו. כלומר, לא טבעי כזה, אבל טבעי כזה, קטנצ'יק, יחסית לקודם. עד גובה המצח, מפץ, פיצול, ירידה לרצפת האגן. יופי. מרגיש את הפלא גוף עליון שלנו, בתוך לב גדול, יפה. דעת טבעית שלנו. מהראש עד הפרינאום. יש לנו שישה מעברי אנרגיה, שערי אנרגיה, שתיים בידיים, שתיים ברגליים, אחד בקודקוד ואחד בפרינאום. אז אנחנו רוצים בין במרחב הזה, שבין רצפת האגן והפרינאום, לבין הקודקוד, את המרחב הזה, אנחנו רוצים לעטוף. שלום חברים, איזה מתוקים, באתם לבקר. ארבעה אווזים, משלחת מלאכים. הוא מקשקש בזמנו. שלום. איזה חמודים. נראים כמו שני זכרים ושתי נקבות. פלשנו לכם לטריטוריה, זאת גבעה שלהם אחרי הכל, אנחנו פה האורחים. אנחנו אומרים, באתם לבקר. אנחנו באנו לבקר. מי ישן פה הלילה? אנחנו אתם. לב גדול יפה. הערכה של הטאי צ'י פול, העמוד המרכזי, קיבוץ של הטאי צ'י פול. מי זה הטאי צ'י פול אמרנו? אותו עמוד, נדבך, עמוד מרכזי שבין הקודקוד לפרינאום. בואו נחליף רגע. יפעת, את שולחת לי את התמונה הזאת, נכון? תמונה מכוננת. לכבוד ראש השנה באו ארבעה מלאכים. עוד. עבורה. לב גדול יפה, איך שעשינו לב הגיעו החבורה, הם הרגישו, הרגישו את הלב שלנו נפתח. ונמשיך לסנרייז סנסט, אנחנו חובקים עולם ומלואו. והנה הזריחה, זריחה מצד אחד, הידיים והאצבעות בסטרץ' החוצה. ארוכות, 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 גבוה, ארוך, גבוה, ארוך, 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 גבוה, פאוור סטרץ', הרפאיה. הגן מסתובב, הידיים לא נעות, הגן מסתובב. סטרץ' קדימה, סטרץ' למעלה, שאיפה עמוקה. הרפאיה. סטרץ' קדימה, סטרץ' הצידה. ארוך, ארוך, להגיע הכי רחוק שאפשר. עוד, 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 אצבעות ארוכות, ציפורניים ארוכות, להגיע. רחוק, למתוח, למעלה. יוסי, יש לך עוד, עד קצה השמיים. עוד, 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 שהשרירים הבין צלעיים פה ייפתחו. זאת המטרה. עוד, עוד, אצבעות ארוכות, יפעת בשתי ידיים אצבעות ארוכות. כן, יופי. הרביעה הראשונה הייתה חוד החנית, באו לעשות בדיקה שהכל בסדר, ואז הן אומרות לכל השבט, קדימה, חופשי, יש מעבר. הבאתם דרכונים? טוב ירוק. הכניסה לסיני, ואני לא מדבר על בין... טאבה לדהב, שזה 20 פעם עוצרים במחסומים והנהג מראה את הדרכונים של כולם. במעבר עצמו של טאבה אצל הישראלים אתה מראה פעמיים את הדרכון בערך ועובר, עובר לצד המצרי. זה
ביטן באורך של 100 מטר, 15 פעם מראים שם את הדרכונים, כל אחד שם לידו שטר בתור רמז דק, אולי אתה מה לך לתת בקשיש, תסתכל, לא ממש עושה כלום, דעתי הוא גם לא קורה, אבל הוא עושה את עצמו בכאילו, זה חמוד. אם לוקחים את זה ברוח טובה, זה עובר. כן, העניין הוא ש-20 לירות מצריות זה 4 שקלים. אז אתה מחלק 4, אתה מפזר אותם. אוקיי, שימו לב חברים, אנחנו באהבה זבר, אל תיבעלו. זה לכבודכם, טריביוט. טריביוט בעברית מחווה. אנחנו במחווה לאהבה זבר. צ'ה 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 צ'ה. צ'ה צ'ה צ'ה, אימון אנרגטי, תרגול אנרגטי שמניע את מחזור הדם בקצב מטורף לכפות הידיים. צ'ה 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 למפרקי הי"ד, י"ד 14 מפרקים בכף היד. צ'ה, או, או, או. רגע, אבל אתם צריכים לעשות איתי את הווז הבר, יוסי, מרים, לא נותנים לגש, לא נותנים, אין ללטף. יותר מהר, דינמי, אבז הבר ממריא, אנרגיה חזקה, מגיעה מהרגל האחורית, מהאדמה, אל קצות האצבעות של הידיים. מעגלים גדולים עם המרפקים. גדולים. ולצמצם. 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 לעצור להרגיש את מחזור הדם בכפות הידיים. לחוש. רגע של חוש המישוש. שקט בשקט. לבוא לצ'יקן לג. צ'יקן לג, רגל באוויר. להניח עקב על הקרקע. והווז הבא יוצא לדרך. גם בשד הזה. מעגלים קטנים גדלים. זרם גובר מהרגל האחורית, האדמה מזרימה. תקשיבו, אני צריך לצלם אתכם. אפשר לצלם את האווזים ואיתכם פה? אפשר? כן, הנה, שימו לב כאן, תראו איזה יופי, מה שקורה כאן עם האווזים. אוקיי, אווז הבא, קדימה. רגע, היינו ברגל הזה. עכשיו הרגל הזאת. להמשיך, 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 אנחנו ממשיכים. זה מעגלים גדולים. תנו לרגל הקדמית את מלוא משקל הגוף עד כאשר הברך מגיעה מעל קצות האצבעות. ולקחת הכל חזרה. אפשר לחזור לשחיקן לב. ונבוא לרגליים מקבילות, אין לנו רגל אחורית, אין לנו אלא אתה. הזרם שבא מהאדמה, דרך שתי כפות הרגליים, ומרים אותנו מעלה, מניף כוח הענף ושקיעה. כוח הענף, שאיפה בעלייה. ש...
מרגיש את התנודות, כן, להמשיך עם התנודות האלה, כן, זה וייב, זה קצב. פם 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 פם. פם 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 פם. טה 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 טה. צ'ה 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 צ'ה. צ'ה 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 צ'ה. קטן יותר. שע. שע. מרפקים. תרגישו את הקשר בין הצלע התחתונה, floating rib, למרפק. שהמרפק החוצה, הצלע נפתחת, הריאות יכולות לקחת המון אוויר. כן, תרגיל חיבור מרפקים לצלעות התחתונות. floating rib. אבל תחליפו אוויר, תכניסו ותוציאו כמויות גדולות יותר. אם עד עכשיו שאפתם 3 ליטר אוויר, תכניסו 4, 5. עם המרפקים החוצה. תנועה של גל עובר בנו גל. תן לכתפיים אתנחתא, אומר להם תודה, תודה, פיחה, פיחה, בן, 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 צ'ה, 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 לשחרר את האגן, פה, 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 צ'ה, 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 וואן, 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 צ'ה, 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 נקפיץ עקבים, ננער את השלד. כן, כל השרירים שעבדו באבז הבר, עכשיו מקבלים אתנחתא, ויברציה, עיסוי מבפנים, ניעור. יא! שא! לנטב, למטה, צ'ה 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 צ'ה. וקדימה, צ'ה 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 צ'ה. ולמעלה, צ'ה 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 צ'ה. פא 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 פא. תשאירו את הידיים למעלה, להצמיד רגליים. צ'ה, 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 צ'ה. ולתת לידיים לפעול, בנדנה, לחוש גרביטציה, צ'ה. חבר לגרביטציה, צ'ה. זאת אחד עם הגרביטציה. כוח המשיכה, הכוח העיקרי, שפועל עלינו ביקום, צ'ה, צ'ה. להיות אחד עם הכוח, צ'ה, איזה כיף, איזה יופי, צ'ה. דו הילדים כל כך אוהבים נדנד, הם לא באים ומסבירים, נדנד, נדנד, כי אני רוצה אחד עם הכוח, אבל שם הם מרגישים את הכוח, כוח המשיכה, צ'ה, קטן, צ'ה, צ'ה, צ'ה. עכשיו אנחנו היינו כאלה, ועכשיו אנחנו עדיין כאלה. קצת ילדים, צ'ה, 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 י' מפרקים, להיפתח, להיסגר קווץ', קווץ' יוסי חזק, לשחות את הלימון גיא, צ'ה, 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 פא, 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 צ'ה, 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 פא, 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 יד שנייה, שח, כן, אנחנו פה עם כל הסודים, יופי, יופי של עבודה, יופי. צ'ה, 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 חזק לזרוק ולשוק. צ'ה, צ'ה, ונראה, אני עובד כאן היום את הלב. ידיים ביחד, שורש כף היד, מסתובב לו, וואן, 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 וואן,
רגע, עם רגל לפנים, גם עד, לא, רגליים מקבילות. האגן משתתף. וואן, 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 וואן. צד שני. כן, אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת, שתיים. יופי של מפרק. מפרק שורש כף היד הוא ברז ל-14 מפרקים בכף היד. ברז שיודע להיות קונקב, גבעה ובקעה. או ארץ, קונקב, קונבקס באנגלית. לנשום בעברית, הוא נושם. עוד קצת נדני. משחרר. חבוק את השמיים, אנחנו נכנסים לקול דאון של האימון הראשון בשנה, תשפ"ב. איך היה קל להגיד ב-1970 תשל, או ב-48 תשח. תשפב זה לא מצטלצל כל כך בקלות מהשפתיים. תשפב, תשפב. אוקיי, תשפ"ב התחילה. בחיוך, באימון טוב, בשאיפה עמוקה, שאיפה הרפייה, שלושה שורשים, דוחסים את השורש האמצעי, הוא נפתח כמו קפיץ, דוחסים שניים ברגליים, הם נפתחים, שורש מרכזי, שניים בצדדים, לצמצם את התנועה בברכיים, אבל להשאיר אותה עירה בין הקודקוד לפרינאו. כלומר, עמוד השדרה שלנו כן מתכווץ ומתארך, הברכיים פחות, כמעט אין תנועה בברכיים. כל מישהו שלח לי לינק של גרנד מאסטר סיני, מלמד תלמידים מאוד בכירים שלו, הוא אולי היה בין 80-90, הם נראו כאלה שנות ה-70, הצעירים, הוא לימד אותם את התרגיל הזה, ואני חייכתי כשראיתי את זה, אמרתי, וואו, זה בדיוק מה שסיפו גונג, המאסטר שלי לימד אותי בזמנו, בשנות ה-80 בניו יורק, איך דוחסים את השורשים. סיפו גונג היה אומר, לדמות פה קפיץ מתחת לרגל הזאת, קפיץ מתחת לרגל הזאת, כשאנחנו מורידים את הידיים, אנחנו דוחסים את הקפיצים האלה. אבל קוראים לזה שלושה שורשים, השורש המרכזי, זה שבא מאינסוף, זה שבין הקודקוד לפריניום, כשאנחנו יודעים לקבץ אותו, הוא נפתח, עמוד השדרה מתארך, עמוד השדרה מתכווץ, מתארך מבפנים, מתכווץ, שאיפה נשיפה, שאיפה נשיפה. עוד משהו שהראה המאסטר אתמול בווידאו, זה את הנשימה. הנשימה בקטע הזה, כל מה שהוא קרא לתלמידים שלו, בואו תרגישו פה. מה זה פה, הלואו דנטיין? כלומר, בעת השקיעה של הגוף כלפי מטה, עמקת השורשים ודחיסה של עמוד השדרה להיות מכזה ארוך לכזה ארוך, הבטן נרפאת ומתנפחת, מתמלאת בצ'י. בואו נרגיש את זה. כאן עכשיו. כלומר, או אפילו מה, תיגעו פה הכל רפוי, אין שום דבר שהוא מקובץ, אין שום דבר מאומץ, אבל פה פול מון, פול מון, פה, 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 פה. מלא, מלא, פה, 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 פה. תרגישו את זה. ואז, הנה זה התכווץ, התרוקן, והנה זה מתמלא, כל שקיעה שלנו והעמקת שורשים, יש לה פוטנציאל למלות את הלואו דנטיין בצ'י, את מאגר האנרגיה הגדול בצ'י. זה מה שקורה. יופי. מכאן אנחנו תולים את הכנפיים על עץ הבמבו, חצינו אוקיינוס ורוצים לקרר את בלוטות הלימפה, רוח מאחור מניפה אותנו אל על, שאיפה עמוקה.
הרפיה. נצח קדימה, רוח בכנפיים, שאיפה. זהו הגול, מתיישר. שעה. אתם כבר זוכרים מה זה? שאיפה. בשאיפה אני מושך את רצפת האגן כלפי מעלה. בנשיפה אני משחרר. מושך את רצפת האגן מעלה בשאיפה. משחרר. עד מעמודי התווך של הקול דאון שלנו, נקרא קולינג ווינגס און דה במבו, קירור הכנפיים על עץ הבמבו. זה התרגיל. מכניס אותנו מיד לגלי אלפא, מיד, מיד. אוטומטיקלי. אמרנו פחות ברכיים, יותר אגן. מתמלא. קודקוד למעלה, שאיפה, אגן מתמלא, ידיים צפות אל פני המים, חובקים אגם, מהאגם אחורי מגשמי הלילה, תנו לבוט הפנימי לשקוע, יתוש, רודף יתוש. מהאגם צלולים משקפים את הבריאה במלואה, במלוא הדרה. בלוט נופל למרכז האגם, גלי אדווה סוחפים, שאיפה עמוקה. הנחה, הנחת רווחה. שוב פעם, ידיים צפות לפני המים, בוץ פנימי שוקע, להביט באגם, להביט בבריאה המשתקפת, לראות גלי אדווה סוחפים, להרגיש אותם בזרועות, שאיפה עמוקה. דרך האף, השחרור יהיה דרך הפה. צ'אר! המכונה, נצח קדימה, ידיים צפות אל פני המים. בוץ פנימי שוקע, עגול, עגול, שוקע. עלי אדווה סוחפים, שאיפה עמוקה. הרפיה. לשלום והברכה, ברכת שנה טובה, ברכת חתימה טובה, מסתגר, פתח בהכרת תודה. מסתגר, נפתח באהבת חסד, loving kindness. תגר, נפתח בחמלה. המכונה מלמעלה, ונמסטה, שלום עושה. לכם התודה, לכם התודות. איזה קבוצה נפלאה. היינו תשעה. אז הוא מחכה לך בפייסבוק, בקבוצת פוסר ואוסר, אם תעשה לי גדולה. לא יתבוגן לי. אין לך עכשיו שקם, שמורה חי. בקבוצ שיעשו לך. רק בשביל זה שווה לך, יש שם את המאגר של כל הציורים האלה. אתה יכול לחזור. הנה, הוא כבר מתחיל, אתה רואה? בוקר טוב. שאלת האימות. הוא מחליט שזה גם באיכות כבר.
תודה רבה, להתראות, שבת שלום. שנה טובה, שבת שלום. איפה גדי? איזה יופי. לא, עשיתי טוב על הזמנים של השמונה בבוקר, עשיתי זמני החופשי והעליתי אבל כדאי, כדאי זה גם מומלץ. מחר אני בירושלים, בשעה 9:30 האימון מחר בירושלים, כן. את בירושלים? אם אני לא יוצאת בשש בבוקר, אז אני אצלך, לא מבטיחה. אז אבל רוב הסיכויים שכן. בראש הגבעה, מעל האגם, בין הכנסת לבית המשפט העליון. נכון. אוקיי. נהדר, שיהיה לך השנה משהו משהו. תודה, גם לך. לסדנה הבאה אני באה, רק תגיד, מתי זה? אני באה. אל תאיימי, שושי, אל תאיימי. אני לא מאיימת, אני כל כך נהנית. יופי, נפלא. יופי, ביי. ביי ביי. End.